1, 2, 3, 4, 5. תגידי, יש דרך לעשות בורג לכיווננו? יש דבר כזה? מה לעשות? שכאילו הפנים שלך יהיו בתוך איזשהו גבול של כמה פנים? כן, יאללה. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. זה באמת עוזר לכם, 4, 5 הזה? כן, כן, כן. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. זה פשוט בעייתי, כי אז יש לך סבירה, אתה ממש לא יפה בקרה, זה לא הולך. תתמשתי רגע, זה לא השתמשתי בו. שלוש, שתיים, אחד. פשוט לא הולך. 3, 4, 5. עוד פעם, רגע, 3, 2, 1. אני טעיתי. שלוש, שתיים, אחד. אנחנו תכף נעשה חשיפות יותר ארוכות משלוש. 3, 2, 1. אני על 2, 1. מה זה 2, 1? בסדר. תעשי 3 שניות. רגע. 3, 2, 1. שלוש, שתיים, אחד. 3, 2, 1. שלוש, שתיים, אחד. שלוש, שתיים, אחד. תעשי רגע אחד שאת משאירה את האש מול הפנים, שתאיר לך את הפנים סטטי. שלוש, שתיים, אחד. אני עכשיו, כן, עכשיו אנחנו פחות מקרוב, מה שרצינו עם הקערה והזה. צריך לחשוב, יש לי כמה. מי שיש לו את ה... אני אמרתי. אולי
אולי טובה. עושים את הפנים, כי אנחנו לא עושים עכשיו תמונות פנים. ועשו את זה, אתה חושב? אה, אז להחליף חדשה? כן, אם רוצה למקרוב. כן, אני רוצה. יכול להיות יותר. אני אעזור שאני אמרה. 4-5-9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